גם גרדה, יש כפר, אף אחד לא זוכר את השם שלו. יש כנרים. אנחנו לסירה שלנו. וזיגי מתכונן להיכנס למים. האם הוא יצליח? תראו את הכפר איזה יפה. לא כל כך רואים. כפר איטלקי. זיגי עדיין. קדימה, זיגיות. יאללה. כל מי שצופה בסרטון מצפה ממך כבר לקפוץ. זה לא לייב. זה לא קשור, כל מי שצופה בסרטון כבר היה בטוח שקפצת. קדימה, תקפוץ. 3, 4, קפוץ. אני לאט לאט יורד. תקפוץ בפעם אחת, קדימה. 3, 4. טוב, אני שם רגע על פאוז את הסרטון. אני אחזור כשהוא קופץ. אוקיי, חזרנו. זיגי ממש תכף נכנס, הוא השתכנע. כל הכבוד. בואו נבדוק מה איתו. זיגי, מה קורה? שחק קצת קר מאוד. שחק קצת רחוק. מה? שחק קצת רחוק. לא, זה קר. אוקיי. אני לא... אומייגאד. זה לא כזה קר. אוקיי, אני בא איתך.